ולוג מס יום 105. וואו, אני עייפה. תקשיבו, אני בהלם. עברנו שבוע שלם של ולוגמס. 7 ימים מאחורינו, אנחנו בוולוגמס יום 8. אשכרה. וואו, איך זה טס. אני כל הוולוגמס הזה בקושי ישנה, באמת, כאילו. בוא נגיד, כל הזמן מצלמת, עורכת, מצלמת, עורכת. אין זמן לישון. לישון זה לחלשים, סתם. טוב, אני לא כזה אוהבת לישון, אבל אני כן מרגישה שאני חייבת. אחרי שהוולוגמס הזה נגמר, אני ישנה עד 2024. אני לא מאמינה שאני מצליחה באתגר של ולוגמס, כאילו כל יום לעלות תוכן זה לא קל, נגיד את זה ככה. אני באלה מעצמי שאני מצליחה לעשות את זה כבר 3 פעמים ברציפות. גרל, מאיפה הכוח? אני וונדר וומן. אני אעוף על עצמי עכשיו. אני גל גדות משקשקת, סתם לא. גל גדות המלכה, אני לא משווה את עצמי אליה, חברים. כל אחת מכן, מהבנות שצופות, אתן וונדר וומן. נתחיל מזה שפעם לא היו זכויות לנשים, ונמשיך בזה שאנחנו קמות כל בוקר, אנחנו חזקות, אנחנו יכולות. להיות אישה זה לא קל באופן כללי. לא יודעת, אני גאה בנו. כולנו וונדר וומן, סופרמן, מה שבא לכם. זה יכול להיות שאלה מעניינת לבלוג. תרשמו לי מה הדבר שאתם עושים כל יום שאתם אומרים, וואלה, אני חזק. אני מפציץ, אני כאילו כל הכבוד לי מגיע לי צלש. זה יכול להיות מהדבר הכי קטן לדבר הכי גדול, כמו למשל ללכת לבית ספר ולהכין שיעורי בית, לקום ב6 בבוקר לעבודה, מה שבא לכם. אז שורה תחתונה, מה שניסיתי להגיד כאן זה שאני גאה בעצמי, ואני גאה בכל מי שעושה ולוגמס באופן כללי, בלי קשר ליוטיוב. כל הכבוד לך שאת עושה את העבודה שאת עושה. אני יודעת שקשה לך, אבל את בדרך הנכונה, ומצטערת אם זה יוצא קרינג'י, אבל אני אוהבת שעושים את זה בטיקטוק. פתאום אני גוללת בפוריו שלי, ואז כזה, אני יודעת שאת לבד, אבל אני איתך, אני שומעת אותך, את בלב שלי. זה באמת עוזר לי. זה כאילו, זה מרים לי את המצב רוח. אז אני רוצה גם לעשות את זה לכם. אז אם אתה מרגיש שהכל קורס לך, אל תדאג, יהיה בסדר. נכון שזה קיצ'י, אבל המצב ישתפר. תחשוב חיובי, יהיה חיובי, ואוקיי, סיימתי לחפור עם הנאומים שלי. אני לא כל הזמן באנרגיות. רוב הפעמים אני מראה לכם את הרגעים האנרגטיים שלי, אבל יש הרבה פעמים שאני פשוט יפה ואין לי כוח לצלם, אז אמרתי היום אני לא מתחילה לצלם עד שיש לי אנרגיות. בום! הגענו לשלב הזה, עשיתי לעצמי שיחת עידוד. השעה כבר 3:09, שתבינו כמה זמן לקח לי להתאפס על עצמי. אני פשוט מרגישה גם שאני כל הזמן צריכה כאילו להיות בסדר, לרצות את כולם ולהיות כזה בדרך ישרה ולא כזה למעוד או משהו כזה. ואני יודעת שזה בסדר לא להיות בסדר. יש את הטיקטוק המפורסם של ריאנה, וכאילו מה שהיא אמרה בול, כאילו אחד לאחד. ומוזמנים כמובן לעקוב אחרי בטיקטוק, זה בחינם, או באינסטגרם, זה הטיקטוק. What do you do on those days that you don't feel that confident or fearless or powerful like you did out there? בתרגום לעברית היא שואלת אותה, מה את עושה בימים שאת לא מרגישה ביטחון או חסרת פחד או חזקה? אז ריאנה המלכה עונה לה, מעמידה פנים, כאילו fake it till you make it. אפשר להגיד הרבה דברים על המשפט הזה, לרעה ולטובה. לפעמים אני בעד המשפט הזה של להעמיד פנים עד שאתה באמת מאושר, ולפעמים אני כאילו אומרת אולי לא כדאי להעמיד פנים, אפשר כזה להתפרק ופשוט לבכות. זה תלוי בכם, כאילו זאת בחירה שלכם. אתם יכולים פעם אחת ככה, פעם אחת ככה. אין נכון, לא נכון. סיימנו עם הצ'ירינג טוק. כן, מה זה היה עכשיו? ממש חשוב לי שבכל ולוג, זה לא יהיה סתם ולוג של היום-יום שלי, זה יהיה גם עם מסר. אני רוצה שתצאו מהוולוג בהרגשה של וואלה, היה לי כיף, וגם וואלה, זה עזר לי. אני מקווה שאני מצליחה לעשות את זה עם כל הוולוגים שאני מעלה לכם. אגב, הסרטון שהיה בפתח הקודם של ולוגמס נקרא הרבה בזמן רציתי להגיד את זה. זה סרטון שלא ערוך בכלל. זה היה סוג של כזה אתגר שהוא שיחה, כאילו שצריך לדבר בו, ביוטיוב של פעם כמובן. אני נמצאת שם בשלב אחר בחיים, ואני כל כך מבולבלת, ואני כאילו משתפת את הרגשות שלי, ומה אני אעשה אחרי שאני אשתחרר מהצבא. זה ממש מוזר לי לראות איך הייתי בשלב אחר בחיים שלי, ואיך כל החששות, כאילו בסוף הכל היה בסדר. היום אני בשלב ממש טוב, וגם בשלב שלי עדיין יש רגעים שהם לא טובים, אבל
תראו את הסרטון ותבינו על מה אני מדברת, אני אשים לכם קישור. אז מי שצדקה היא קרין מורטוב. אני ממש רוצה להכין עוגיות, והסתכלתי באינטרנט על כל מיני מתכונים. הקטע שחסר לי כמה מצרכים, אמרתי, וואלה, אין לי כוח ללכת לסופר, אני אגיד לכם את האמת. אני שונאת ללכת לסופר בחורף. אם להיות עוד יותר כנה, אני לא רוצה לבזבז כסף. אני רוצה קצת לחסוך, אני לאחרונה מבזבזת את רוב הכסף שלי על אוכל, ויש מספיק אוכל בבית. אני כאילו יכולה להשתמש במצרכים שיש לי, ולהכין מהם משהו. כאילו, אני לא חייבת עכשיו לרוץ לסופר ולקנות. זה גם אחד מהשיקולים של מישהי שלא גרה עם ההורים. צריכה לשלם שכר דירה, מזון, כל דבר שקשור לזה. בסופו של דבר, אתם יודעים, אני עובדת, וזה הכסף שלי, וגם אני עצלנית, שאין לי כוח שתי שניות ללכת לסופר ו... התירוצים שלי הם סבבה. בוא נכין עוגיות רק ממצרכים שיש לי פה במטבח, בלי מתכון. בוא נאלתר, בקיצור. אני פחות או יותר הסתכלתי על מתכונים באינטרנט, אז אני יודעת מה כן צריך, מה לא צריך. היום לא הולך להיות כישלון במטבח. היום יהיה ססון. מצרכים שאני צריכה: קמח, אבקת שוקו, סוכר. יש לי במקפיא משהו שיושב כאן מלא זמן. איפה זה? אופה! מצאתי! נטיפים בטעם שוקולד לבן, אבקת אפייה, ביצה! עוד שנייה, הביצים נגמרות. מזל שיש אחרונות. שוב יצא לי חרוז. אולי צריך גם סויה וניל. זה יכול גם לשמש במקום תמצית וניל, כי אין לנו. וגם אין לנו סודה לשתייה. גם אין לנו סוכר חום, יש רק לבן. יואו, יש לי רעיון. אני אקח כאן שוקולד. את זה? לגבי כמויות וזה, אין לי מושג. אני אעשה את זה פשוט לפי העין. אני אקח גם מלח, כי כל זה נראה לי מתוק מדי. אני מתרגשת, אני מרגישה כאילו זה כמו האתגרים שהייתי עושה פעם. רק בסטייל ולוג אותנטי ובלי עכשיו... אני מתחרפנת מול המצלמה. כן, פעם גם היה לי יותר אנרגיות להתחרפן מול המצלמה, היום אני כבר זהו. הזדקנתי, חברים. מבשלים ממיכל, או יותר נכון, אופי ממיכל. OMG! יורד גשם! יואו, יש ברקים ורעמים! איזה כיף, איך אני אוהבת! פעם שמתי. אין, אני אומרת לכם, הזדקנתי, פתאום דברים שלא אהבתי פעם, אני אוהבת. יאללה, סתומה. וואי, תמיד אני אוהבת לקלל את עצמי, רק כדי כאילו להחטיף לעצמי שתי סתירות להתאפס על עצמי. אל תלמדו מזה, זה לא טוב. אני לוקחת קערה, את השוקולד החמדמד, מכניסה לכאן, מכניסה את זה למיקרוגל, אני רוצה להמיס לזה את הצורה. זה עם מס כמו האיפור שלי בקיץ. אוקיי, גרל. Thank you next. אוקיי, לקחתי קערה ענקית. אימא לסמאלה, מה קרה? אומייגאד. איך זה קרה? מה עשיתי לא נכון? הקערה פשוט נשברה. אני לא שברתי אותה, היא גם לא הייתה שבורה לפני. זה בסה. בטח יש כאילו רסיסים של זכוכית בשוקולד. אי אפשר עכשיו לאכול את זה. אני לא רוצה, אתם יודעים, חס וחלילה לפגוע בעצמי או בניקיטה. וואי, זה כל כך מסוכן. אני רואה שנשאר לי טיפה מהשוקולד הזה. זה כל השוקולד שיהיה לי כרגע. תכלס לא צריך יותר מדי. טוב, יאללה, פעם שנייה. אני אמיס את השוקולד. בינתיים אני אשבור ביצה. ולקשקש. אופה, זה לא נשבר. איזה יופי. אני אקח כוס של קמח. ככה. נשים את זה. וואי וואי, איזה רוחות. סוף סוף החורף הגיע. איזה חורף מקולקל היה עד עכשיו? כל הזמן היה חם. עכשיו ממש כאילו חורף אמיתי. שתי כפות של אבקת שוקו. ככה. טיפ המלח. כף אחת של סוכר, שתבינו שאני ממציאה את המתכון מהראש, כאילו זה לא מתכון אמיתי. כף אחת של אבקת אפייה, אני מקווה שזה לא יותר מדי. לערבב הכל ביחד. אחרי שערבבתי את זה מספיק, להוסיף את הביצה. לערבב טיפה מהסויה וניל, ככה מסביב, ונמשיך לערבב. אני מקווה שאני לא עושה כאן פדיחה. אני צריכה שזה יהיה במרקם של פלסטלינה כזה. אני רוצה גם לשים את השוקולד. שים אותו ביחד. יהיה מאוד שוקולדי. אני כאילו רוצה לעשות איזה שוקולד צ'יפס. נראה לי אני אצטרך להוסיף עוד קמח כדי טיפה להקשות את זה. וואי, איזה אסון. אוי, לא שמתי אותו מדי. אסון במטבח.
תקשיבו, אני לא מבינה בדברים האלה. אני וונה בי שפית. וואי, זה כזה גרוע, אימא לי, זה גרוע. תבנית, נייר אפייה. שכחתי להכניס את זה, שלא יהיה יותר מדי. אני ארבב הכל ביחד. אוי, זה ידבק לי אבל, איזה פסה. טוב, מה לעשות, אני אוסיף עוד קמח. נו, תצא, איך עושים את זה? אל תלמדו ממני, אני נראה לי בגלל שהוספתי יותר מדי סויה. זה נדבק לי לידיים. נו, באמת. למה? איך אני אקח את הקמח? אני לא רוצה ללכלך את זה. מקסים, איזה סליים יפה יש לי כאן. מרנין חושים. אוף, אני רציתי להיות כמו הבלוגריות אוכל שכאילו עושות. וזה נראה כדור כזה מושלם ויפה, אבל לא, זה נראה כמו חרה. הייתם אוכלים את זה? קימחתי את זה בקמח מסביב כדי שלא ידבק למגש. יצא לי כמו חרה. אמא תהיה מאוכזבת. אמא, אל תראי את הוולוג הזה. אמא, את רואה, תצאי. יואו, תמיד כשאני במטבח בלי ניקיטה, הכל יוצא לי מזעזע. אני צריכה לקחת קורס בישול או משהו. טוב, סיימתי ליצור עיגולים. אני טיפה כזה אתן להם לחיצונת. אכניס את זה לטוסטר אובן. ל-180 מעלות. בערך 15-20 דקות, משהו כזה. וואי, יש ריח, מה זה טוב של עוגיות בבית. זה מוכן עוד. אומייגאד, נראה לי יצאתי קצת סתומה, אני בהלם. אומייגאד, נראה לי זה מוכן? אני לא חשבתי שזה יהיה כזה ענק. אימא, אלה ריח של שוקולד. זה כזה טיפה קשה, ובפנים זה רך בקטנה, זה כל כך תפח. זה נראה טוב. נראה לי שהצלחתי. אני חשבתי שזה יהיה כישלון מוחלט. רותח. אני גאה בעצמי. מבחן הטעימה. אני רוצה לפתוח ולראות איך זה מבפנים. אוקיי. וואו, לא רע בכלל. זה יצא טיפה קריספי, וזה מזכיר לי טיפה מאפינס באובי של זה, וזה שזה טיפה רך מבפנים, אבל זה עדיין הוגיע. וואי, טעים ממש. כמה בצק טעים. השוקולד הלבן מוסיף מאוד. הייתי צריכה לעשות כדורים יותר קטנים כדי שההוגיות לא יצאו כאלה ענקיות. כן ממליצה לנסות את זה. מ-1 עד 5 הייתי מדרגת את זה 3.5. אז ניקיטוש חזר מהעבודה. היי. ועכשיו תעצום עיניים. תנחש מה הכנתי. קאפקיקים. לא בדיוק. עוגיות. איזה קטע, למה עוגיות כאלה ענקיות? בטעות. יפה, יש לזה ריח טוב אבל. אבל רק את האמת. אחלה בוכה. מ-1 עד 5. אני מדרג את זה 4. רק בגלל שמחר זה יהיה כמו אבן. נכון. אבל תכלס זה ממש טעים. מה שנעשה, אנחנו נחמם אותן לפני שנאכל, ואז הן לא יהיו כמו אבן. בוולוג של מחר יהיה משהו סוף הדרך. אבל עד אז, אם נהנתם מהסרטון הזה, אני אשמח שתפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, ותפעילו את הפעמון. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. נצנצים. אל תשכחו לחייך, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי.